בוקר טוב לכולם. בוקר טוב! ולא בוקר. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב! אוקיי, יש לכם 10 דקות. כל אחד נותן 2 פוש-אפ. בינתיים ארנקים, צ'קים, כסף, מזומנים, להביא אליי בבקשה. 10 דקות, זוז. יש לכם 50, להדליק את השער הדרומי, יהיו אופליין, 50 צור. לחנכים בינתיים עזבים. עומדים בחטא, אנטון. אמרתם בזמן? כן. כן. יפה מאוד. מה שכן, דבר אחד אני מאוכזר. כולם פה סוציומטים. למה רק מישהו אחד מתחת לאופניים? לפני כמה דקות הייתי בצוות נהריה. לא היה מצב שמישהו לא נכנס מתחת לאופניים. כולם רבים כדי להיכנס מתחת לאופניים. לא יכול להיות כזה דבר. אני אם הייתי צריך להיכנס מתחת לאופניים, הייתי שובר עצמות, לא מעניין, אני לא רואה בעיניים מקטעים כאלה. הלאה, 50 שניות. הקפתם עוד הפעם. חזרתם לפה. נועל אדמה בוערת. טוב, אני מחלק לכם אותיות פרסם. אותיות ברזל להתפקד. אותיות ברזל להתפקד. מי זה תל? מי זה תל? הכל שלך, פקד יחד! גיא, אתה בשלב! אתה בשלב! איך מאוד לך? למה אתה לא צורף? למה אתה לא צורף? מה זה מעצבת את זה כבר? עובד ימין לאחור! אב שלי יד נוגעת ברצפה! ימין! אב שלי שוכבים על הבטן לא זזים, האם זה ברור? האם זה ברור? הלאה, המשך ריצה קלילה ביותר, לא צריך להתאמץ. לא צריך להתאמץ, חבל. להוריד דופק לפני אימון, לקרר שרירים. אתה רואה את הסחילה? מאוד פשוט. הולך על 4, אני קצת שחל בשביל זה. אין לי כוח לשחול. הכי חשוב, אמינות. זה לא משנה, אף אחד לא רואה אתכם, תקומו לפני העץ, אף אחד לא זורק על זה גם ככה. סליפי, זה לא מפריע. רצים לקיר, באים לעבור. עברנו. הלאה, מקבילים. פשוט לא יאמן שאני עושה את זה, 2 שנתיים זה יורד. בטח, סליחה. עברנו. תודה איתן. תודה. מקבילים, מי שיש לו כוח. אחרי המסלול הקשה הזה יכול לעשות, מי שייתן כוח. גמרתם אותי. באים, עוברים את הקורה. וחבר. יש לכם נדנדה. אתם באים, צריכים להתנדנד 5-6 פעמים. משם אפשר להמשיך. עכשיו, שימו לב מה יפה. אני יכול לשים פה את הרגל ולחרטט אתכם שאני יכול להישאר באוויר ולשלוף אקדח מכאן ולירות במי שאני רוצה.